לכם, אני בטוח שלא פעם אתם מגיעים לאיזשהו מקום ואומרים, פה הייתי רוצה לנפוש. אבל מה? אין שם צימר וגם לא בא לכם להקים אוהל. מה עושים? תישארו איתי. קום והתהלך בארץ. נה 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 נה. איתי! אני פה. אהלן. שמע, שיחקת אותה. אז אני פה עם תחייה, פה נוגה, איתמר וחגי, ופה עושים את החפלות. פה יושבים בחפלה. הישראלים אוהבים לישון ככה בתוך, על האדמה, בתוך אוהלים? מסתבר, אנחנו רואים שנוח להם, הם מאוד אוהבים. כשהם מגיעים בלי כלום בידיים ריקות לקמפינג, זה עובד נפלא. סוכר מלחם? שניים על כל הקומקום. לא על קומקום, רק על הפס שלי. מה זה על כל הקומקום? אז הישראלים מתפנקים. אתה מביא להם את הכל, רק שהם יגיעו. רק שהם יגיעו, ובאמת מה שאנחנו רואים זה שאנשים מגיבים לזה מאוד מאוד טוב, נהנים מהאפשרות של לבוא והכל מוכן. הנה מנחם, זה הצימר שביקשת. כן. אין זיתים, זה החלום שלך, ואנחנו הגשמנו לך אותו. אבל תקום, אם הייתי רוצה להגיע, הייתי יכול להגיע לכל מקום אחר. נכון, אתה תוכל להגיע לכל מקום אחר. אנשים פנו אלינו וביקשו להיות במקום יותר פרוע, רצו להיות בתוך הטבע. ואנחנו לקחנו את הרעיון הזה ויצרנו צימר, שאנחנו מביאים אותו לתוך הטבע, למקום שאתה תרצה להתעורר בו בבוקר. אתם האוטובוס הכחול? אנחנו להקת סומסום, אנחנו מתארחים באוטובוס הכחול. אנחנו חיפשנו משהו שאפשר להיות בו, לישון בו, שמשהו שיכול לנסוע ויכול לקחת אותנו מלמקום למקום. והנה הגיע הדבר הזה שלכם. אוטובוס, יש בו מקלחת, שירותים, אפשר לישון בו, אפשר לצאת, להשתנע לאן שרוצים. באים בקבוצות גדולות, כך שציוד להחזיק קבוצה של 4 משפחות, 5 משפחות, לא ממש נכנס במכוניות פרטיות. אם אני רוצה להתפלק, אתה גם נותן לי... יש לנו מקלחת. יש לנו שירותים, יש לנו מצעים על כל המזרונים, צמיחות פיקה מפנקות, ובמצפה רמון בחורף צמיחות פוך, וכל מה שאתה צריך. מה אנחנו רואים פה? אוקיי. נכון, כאן יש לנו שירותים ומקלחת, המקלחת כמובן עם מים חמים. פה יש לנו סוכר, נכון, יפה, עוגיות טובות. כן, מה עוד? יש לנו פינת קפה, יש לנו כיור, שטחי אחסון, יש לנו בר משקאות וספרייה למי שרוצה לקרוא איזה ספר או לשתות איזה משקה. או כמה אנשים יכולים לישון פה? זה תלוי כמה אתם רוצים להצטופף. האופטימלי זה לזוג עם 2 ילדים. אני יודע שיש לך גם פה מסאז'ים. נכון? נכון שאני ביקשת, אבל לא התכוונתי ברצינות. אוקיי? אז הבאנו לך מיטת טיפולים. אהלן. אהלן מנחם. בוא תראה לי את השרירים, כי אני לא כל אחד עושה לי מסאז'ים, חבוד. תבוא תשכב ותהנה מעיסוי כיד המלך. כלומר, אתה שולף אותי מתוך נכון. הפינוק הזה? והשעה שנאכל לכם כמובן, לפני ארוחת הערב. מה, תגיש לך את כל הדברים? אתה יודע, שולחן אני רואה, יפה, איתן. שולחן איתן, עשוי מעץ, מחזיק עד 200 קילו, ואתה שוכב לשעה של איזון הגוף והנפש. בנוף הפרוע. בנוף הפרוע, שזה האנרגיות הכי טובות שקיימות. אז אני מבין שאתה חי לאוטובוס המוזר הזה? אני בניתי אותו. אתה בנית אותו? כלומר, אני יכול להזמין את האוטובוס, לנסוע יחד עם תחייה, גם בלי להזמין את הלהקה המוזרה הזאת, שאגב עם ענקים. בוודאי, האוטובוס כמו שהוא משרת את הלהקה, הוא יכול לשרת גם אותך ותחייה. תאמר לי, כמה עולה חוויה כזאת? דבר כזה, לזכור אותו, זה יוצא 1,500 שקל ליום, שזה מגיע עם דלק ונהג, באים לאסוף אותך מהבית ולוקחים אותך לאן שאתה רוצה. אנחנו פתוחים במצפה רמון לכל שירות לכל הנגב, פתוחים בכנרת לשירות לכל מישור החוף, הנחלים והסובב הכנרת. כשאנחנו מלווים טיולים, נותנים שירות גם של תוכן בתוך החופשה הזאת, מעבר לבניית המחנה. כמה עולה התענוג? הסטנדרט הזה עולה ל4 משפחות לדוגמה, 4,000 שקלים בלילה הראשון, שזה הלילה המשמעותי והיקר, ההובלה וההקמה נכנס שם, שמשם בעצם כל לילה נוסף הוא בין שליש לחצי מחיר, עד כמה לילות שרוצים. לחיים, מה שאני רואה פה את הריהוט גן, זה חלק מהשירות. נכון, מה שתרצה אתה תקבל לצימר שלך, אם זה כלים לבישול אוכל על מדורות, או פרחים, תבלינים, עדניות עם תבלינים לתה, ריהוט גן. לתת לך הרגשה כאילו שזה צימר קבוע ולא צימר נייד. מדויק. מה טווח המחירים?
המחיר הוא 900 שקלים. מעבר לזה אתה תוכל להזמין שירותים לצימר, תוכל להזמין ארוחות בוקר, צהריים, ערב. שף. שמגיעות אליך לנוף שבחרת. חברים יקרים, תודו שזה יכול להיות פתרון מאוד מאוד יעיל, נוח ובמקרים רבים אפילו זול. אבל איזה כיף לדעת שכמעט בכל מקום אתה יכול לנפוש. נסיעה טובה. קמפינג